בראשית המאה העשירית, לפני הספירה, הצבא הפלישתי עולה משפלת החוף ותוקף פעם אחר פעם את שבטי ישראל. לוחמיו כובשים, שודדים, בוזזים ומטילים את אימתם על האזור כולו. המצב החמיר עוד יותר עם נפילתו של המלך שאול בשדה הקרב. ברגעים קשים אלה מתכנסים ראשי השבטים לבחור מנהיג חדש. הם מחליטים פה אחד, דוד. יחי המלך דוד! דוד נערך במהירות ויוצא להתמודדות הראשונה שלו כמלך ישראל. היעד, ירושלים, העיר היבוסית שאותה ייעד לבירת ישראל. אבל מדוע מכל הערים בוחר דוד דווקא בירושלים כבירת ממלכתו? נו, המים, ברור שהמים. איזו עיר בעולם, בירה או לא בירה, יכולה בכלל להתקיים בלי הספקה שוטפת של מים חיים. ואיפה בעולם אפשר למצוא מים משובחים כמו מי הגיחון? מעיין הגיחון נבע ועדיין נובע מתוך הסלע, מתחת לרגליה של ירושלים, והוא מספק מספיק מים לכל צרכיה של העיר. הסיבה שדוד בחר בירושלים לעיר הבירה שלו, המים. ברור שהמים. מים? מים זה חשוב מאוד, אבל רצוי להיות בחיים כדי לשתות אותם. דוד זקוק לעיר בירה שתעניק לו הגנה וביטחון מפני הפלישתים. ואת זה ירושלים נותנת. היא בנויה באופן טבעי כך שהיא מוקפת ודיות עמוקים ומדרונות תלולים. בואו נראה. זוהי עיר דוד. מדרום מזרח עובר נחל קדרון העמוק. מהצד השני, ממערב, עובר הגיא המרכזי. רק בצפון, נכון, אין הגנה טבעית, אבל מה שלא עשה הטבע, עשו הכנענים שבנו מצפון מצודה אדירה, מצודה ציון. לכן אין ספק, השיקול הביטחוני הוא הסיבה העיקרית מדוע הוא בוחר את ירושלים לעיר הבירה שלו. ביטחון זה מאוד חשוב, אבל עם כל הכבוד לחומות ולביצורים, בלי אחדות פנימית לעם אין סיכוי. ובאותם ימים אין עם, יש שבטים מסוכסכים ומפוצלים, ובעקבות המאבק על המלוכה בין בית שאול לבין בית דוד, הקרע בעם הולך ומעמיק. לדוד יש רעיון מבריק, לאחד את העם סביב עיר מרכזית אחת. העיר הזו צריכה להיות ניטרלית, שאינה נשלטת על ידי אף שבט. כזו בדיוק הייתה ירושלים. עכשיו הוא מתכוון להפוך אותה לבירה של כולם. דוד בוחר את ירושלים לבירתו כדי לאחד את העם. דוד היה גם מדינאי דגול וגם אסטרטג מבריק, אבל מעל הכל, לדוד הייתה נשמה גדולה. מזמורי תהילים שחיבר לפני 3,000 שנה, הם עדיין השירה הנקראת והמתורגמת ביותר בעולם כולו. עיר בירה של דוד לא יכולה להיות אך ורק מרכז מדיני או כלכלי או אפילו לא ביטחוני. משהו שקשור בקדושה חייב להיות חלק מהעניין. ואין עוד מקום בעולם שאפשר לחוש בו את הקדושה, כמו על ההר הזה. הקדושה של ירושלים הולכת אחורה עד לימי אברהם אבינו. עקדת יצחק התרחשה על פי המסורת כאן, על הר המוריה. אין ספק, הקדושה. הקדושה היא הסיבה שבגללה דוד המלך בוחר בירושלים להיות עיר הבירה שלו. אז מדוע באמת בוחר דוד בירושלים לבירתו? האם היה זה שפע המים? או הביטחון וההגנה היעילה שסיפקה? יכול להיות שליכוד העם הוא זה שהנחה אותו? או שהייתה זו הקדושה של ירושלים? אולי פשוט השילוב של כל אלה יחדיו. מעניין. ומה דעתכם?